אופיר אנג'ל, יושב ראש פירמת הייעוץ אורן ישראל, שלום, ערב טוב. ערב טוב, איציק. טוב, איך אני רוצה לסכם את הניסיון של ממשלת ישראל להקל עלינו בכיס. אני חייב לציין את מה שפגשתי ממש בשעות האחרונות. ספרד מפתיעה והגיע לאיזון כלכלי הראשונה ממדינות אירופה. שם מילאו את הקופה במיסוי כבד על הבנקים ועל חברות האנרגיה. אתה עוקב? עוקב, עוקב בדריכות, בעיקר על ספרד, יש לנו שם פעילות רבה, אז אנחנו עוקבים על מה שמתרחש שם. איך אתה מסביר את זה? למה שם נותנים לזה לקרות? וכאן, איך שמנסים לחוקק משהו מיד, בנק ישראל או כל החכמולוגים ישר קופצים עלינו? הרי לא מדובר בכסף של הבנקים, זה כסף שלנו. כן, אני חושב שאפשר גם ללמוד מהספרדים, מותר לנו גם ללמוד מהאחרים, ולפעול בחלק מהדברים בצורה דומה. אנחנו כמובן לא אותו שוק ולא אותו אזור, אז יש לנו את ההגבלות שלנו, ויש לנו את המונופולים שלנו, ואת הפוליטיקה שלנו, אבל כן אתה רואה שהספרדים עשו שם מהלך, גם, בוא נגרא לזה, מהלך מהיר כדי להגדיל את הקופה הציבורית, ולהגדיל את היכולת של הממשלה שם להשקיע בצמיחה. במקביל, כך נראה לפחות למהלכים אסטרטגיים ארוכי טווח, שכאן אנחנו כמובן מייחלים שגם הממשלה שלנו מקבלי ההחלטות, מתחילים ללכת באותו כיוון. אם ראית שלפני כמה שבועות היה ערב רב של הצעות חקיקה, ולא תמיד הבנו מה הקשר, מתחיל עכשיו אולי להסתמן חקיקה שמתחילה להיות קצת יותר עקבית, או רעיונות שמתחילים להיות קצת עקביים כדי לעשות מהלך אסטרטגי. ניסו אבל בחקיקה לחייב את הבנקים לתת לנו לקבוע, שהממשלה תקבע את הריביות על עובר ושב, לא הצליחו, בנק ישראל יתרעם. מנסים למסות אותם, בנק ישראל מתרעם. רשות התחרות הולכת לבנק ישראל ומבקש ממנו רשות להכריז עליהם כקבוצת, או לא יודע, מבקש ממנו רשות, הם הציגו את זה כאילו הם מתייעצים מבנק ישראל, לא מבין למה, אבל הם מציגים את זה כאילו, האם אפשר לקרוא להם קבוצת ריכוז לבנקים? זה הדבר הכי חזק כאן, וזה בסדר, הוא חייב להישאר חזק, אבל לא הכי, אנחנו לא יכולים להיגרר לתחתית הטבלה, אנחנו צריכים להיות אולי מספר 2, בסדר? כן, אבל יש עוד דרכים, חוץ מלבקש את אישורו של בנק ישראל. אני מאוד חושב שבנק ישראל צריך להיות יציב וחזק, וזה חלק מהאיכויות הפיננסיות שלנו מול העולם. אבל הכלי העיקרי שמתחילים לראות את הכיוון, זה להגדיל את התחרות. להגדיל את התחרות בכל המגזרים הפיננסיים, הבנקאים, הביטוח, כרטיסי אשראי, לאפשר לבנקים זרים להיכנס לישראל, לאפשר לבנקים מקומיים קטנים, אינטרנטיים, חברתיים, להתחיל להתפתח. אני מעריך שברגע שיגדילו את התחרות, כמו שעכשיו אלה, אני חושב, שר האוצר, את הנושא הזה של פיקדון ברירת מחדל וכו', כל הסממנים האלה של הגדלת התחרות תאפשר לנו כצרכנים ליהנות מהורדת הריביות הגבוהות על המינוס, ואולי גם יגרום לבנקים להתחיל לרוץ ולתת לנו, לחזר אחרינו, לתת לנו ריבית על הגבוהות. רגע, לתפיסתך לא צריך למסות את הבנקים יותר על רווחי הון שכאלו? תראה, אני חושב שהמיסוי של הבנקים יכול להיות כרגע מה שנקרא לטובת הגדלת הקופה הציבורית כאן ועכשיו, וזה יכול להיות פתרון, בוא נגיד, זמני. לטווח הארוך צריך להגדיל את התחרות. אוקיי, זאת אומרת, זה מה שיפתור אותה. זה מה שיצור גם לנו את הרווחה. תראה, אחד מהחששות של הציבור הוא שיגדילו את המיסוי על הבנקים, זה יתגלגל בסוף על הציבור. יגדילו מצד אחד, הציבור צריך לסבול, כי הבנקים ירצו להרוויח את הרווחים שלו. זאת אומרת, לטווח הארוך... כן, אבל אני זכותי... אבל זה לא שהוא מוכר לי מוצב עכשיו עם כל אותו יקר יותר. הם לא יעלו את... אני לא רואה אותם מעלים את המחיר של המוצר שלהם. הם יכולים לקחת יותר עמלות שורה, יותר עמלות ריביות כאלה ואחרות, אם הם צאו את הדרך להמשיך להגיד את הרווחים לטווח המיידי, זה אפשרי למעשות את הבנק, כמו שעשו בספרד דרך אגב, והצליחו קצת לרסן את להגדיל את הקופה הציבורית ולאפשר לממשלה... לא קצת, ככה הם הצליחו לצאת מהבור התקציבי שלהם. נכון, לפחות לאורך זמן, אז תשים לב להבדל המשמעותי. בספרד, השוק הספרדי פתוח לכלל הבנקים העולמיים. כל הבנקים באירופה וגם האמריקאים יכולים להיות שחקנים ומשחקים בשוק הספרדי, ויש שם תחרות. אצלנו אין תחרות כזאת, אנחנו צריכים לגרום לזה שנאפשר לבנקים זרים להיכנס לכאן, נאפשר לבנקים אינטרנטיים, נאפשר לבנקים חברתיים להתחיל להתנהל כאן, ואז באופן טבעי ולטווח ארוך, גם הבנקים הגדולים שלנו יצטרכו לעמוד בתחרות ולהתחיל קצת לבוא לקראתנו. באופן טבעי יכול להיות שהרווח שלהם לא יכול להיות, כנראה הרווח שלהם קצת יקטן וזה יתפזר אצל עוד צרכנים. לא יקטן, הוא פשוט לא יצמח יותר ממה שהם עצמם מצפים. גם זה טוב, הם יהיו מאושרים מזה, אין ספק.
יש להם, נראה על פניו שיש להם רווחים. שהם לא סבלים בכלל, והם מרוויחים, הם הרוויחו ברבעון הראשון של שנת 2023, כמו שהם הרוויחו, אם לא טועה, בשנת 2013, כל השנה. אז לפי זה אין לך ספק שברגע שתיפתח רגולציה, בנקים זרים יעמדו בתור להיכנס לשוק הישראלי, למרות שהוא שוק קטן. למרות שהוא שוק כביכול לא אטרקטיבי לעומת שווקים אחרים באירופה ובעולם, הבנקים העולמיים יעמדו בתור להיכנס לכאן, והם כבר רוצים להיכנס לכאן, יש לנו את הסניפים שלהם, אבל כרגע הרגולציה לא מאפשרת להם לשחק כאן בצורה חופשית. טוב, נחכה ונראה איך הנערים משחקים איתנו או איתם, אני כבר לא יודע, או בשילוב. לטובתנו. הלוואי, אופיר אנג'ל, יושב ראש פירמת הייעוץ אורן ישראל, תודה. תודה רבה, איציק, ערב טוב.